40 יום לפני יציאת הוולד. יוצאת בת קול ואומרת, בת פלוני לפלוני. קשה זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף. אתן ליוויתן אותנו בשנה האחרונה. אני מצאתי חבר אמיתי. לפני שיצאתי לעולם יצאה בת קול בשמיים ואמרה את שמך. יונתן. אנחנו מתאימים. אני אוהבת אותך. אז מה, את מאפרת? כן. תגידי, מכירה את שאול חיימוביץ'? לא ממש. האמת שהוא עזב לנווה דניאל לפני שנה. כן, זה מה שקורה עם חוק הדתיים השלובים, אנשים עוזבים לפעמים. חוק מה? חוק הדתיים השלובים? אתה יודע, בין כל שני דתיים שנפגשים יש לפחות עוד דתי אחד. בגלל זה כל פעם כששני דתיים נפגשים מיד מתחילים לחפש את מי שניהם מכירים. זה מתחיל בלימודים או בישיבה, אחר כך עוברים לעיר, לבני עקיבא, צבא, שירות לאומי, עבודה, משפחה, חברים מהלימודים, עד שבסוף שניכם מוצאים מישהו שלא ראיתם כבר שנים או שאתם לא סובלים אותו. אני רואה שהשקעת בזה הרבה מחשבה, אה? אני מרגיש שזה כבר לא זה. אבל אמרת לי שאתה אוהב אותי. זה לא קשור. זה כמו שהרב אבינר דיבר על ההבדלים בין השכל לרגש. אבל קיבינימט, אני יושבת פה עם הרב אבינר, או שאני יושבת פה איתך. את רואה? למה את חייבת לקלל כל הזמן? אתה יכול לספר לי קצת על עצמך? טוב, כמו שאת יודעת, קוראים לי מתן, ואני מסיים עכשיו לימודים, תואר שני במשפטים. יפה. כן, זה לא קל. איזה מהירות. ספגטי. איך ידעת שאני אוהבת? אני יודע עלייך הכל. תגיד, זה קורה לך הרבה שאתה לוקח את הבחורות על הנכונות? בוא נגיד שעד עכשיו לא יצא לי שלקחתי את הבחורה הנכונה. כמה דייטים כבר היו לך? דודה שלי לקחה על עצמה פרויקט לשדך לי בחורה חדשה כמעט כל שבוע. אחת כל שבוע? איך אתה מספיק לשלול מישהי כל כך מהר? תצא איתה שבועיים, אולי תגלו שאתם מתאימים. איך הסכמת להיפגש איתי שוב? תראי, אני לא רגיל שמדברים עליי ככה. היית מאוד מוזרה ויוצא דופן. תודה על המחמאה. אבל אחר כך הבנתי שכנראה מה שאני צריך לבחורה יוצא דופן. יש לך שמש, יש לך שמש, יש לך שמש.